לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, איזה חלק מהלא? לא שמעתי. איזה חלק מהלא? מאבק באלימות נגד נשים הוא מאבק פוליטי, ואני נמצאת איתכם כאן היום כמו בכל שנה, לא בגלל שזה בחירות, בגלל שאני מחויבת למאבק הזה, וזה מאבק של כולנו, זה מאבק של כולנו. אנחנו לא נסכים שיתייחסו לאלימות נגד נשים כאילו מדובר בגזרת גורל, ממש לא. נשים נרצחות ומוכות כל שנה רק בגלל שהן נשים. הן נרצחות על רקע מגדרי, הן מוכות על רקע זה שהן נשים, ואנחנו כאן, נשים וגברים, התייצבנו כדי לומר עוצרות את האלימות נגד נשים. לקראת המושב האחרון של הכנסת, לפני שהתפזרנו לפגרת בחירות, העברתי שני חוקים מאוד מאוד חשובים שבאים לסייע לנשים מוכות. חוק אחד שמאפשר מענק תגמולים לנשים מוכות שיוצאות מהמקלטים, או שמאפשר לא לשלול מנשים את קצבת הבטחת הכנסה בזמן שהן שוהות במקלט. וחוק נוסף העברתי עם חברת הכנסת נינו אבסדזה שנמצאת פה, לאפשר לנשים להעיד בדלתיים סגורות, בהחלט, נשים מוכות להעיד בדלתיים סגורות, כדי שהן לא תצטרכנה לחטוף את המכות פעם שנייה בזמן שהן בבית המשפט. באוצר יושבים אנשים שכל הזמן חושבים איך הם חוסכים על גבם של נשים, ואנחנו עומדות כאן היום ואנחנו אומרות, תשריינו כסף ייעודי למאבק, לטובת מאבק של נשים נגד אלימות נגד נשים. תשריינו כסף, מגיע לזה. ודבר אחרון, ודבר אחרון, לנקוט מדיניות חדשה ומחמירה נגד גברים שמקבלים צווי הרחקה ומפרים אותם. מדיניות חדשה, כן? אני הגשתי הצעה כזו כבר לפני מספר שנים. איזה חלק מהלא? לא הבנת עד לפה. לא, זה לא. זה לא, זה לא, זה לא. כל שנה נמשיך, כל שנה נהיה כאן, עד שזה לא יהיה יותר. תודה רבה.